בעוד פחות מיממה יעזבו את בתיהן קרוב ל-50 משפחות שעברו למאחז אביתר לפני כחודשיים, כשהן מקוות לחזור לכאן בעתיד. המציאות היא לא ככה רצינו אותה. זה לא מדובר בניצחון גדול ולא מדובר בהתקפלות. העזיבה הזו, שמחליפה הפינוי בכוח, היא הצעד הראשון בפשרה בין תושבי המאחז לבין המדינה, פשרה שפרסמנו לראשונה בכאן חדשות בתחילת השבוע. לפי המתווה, תושבי המאחז יעזבו את בתיהם עד יום שישי בשעה 4. הבתים יישארו במקומם, ריקים ונעולים. נוכחות צבאית קבועה תוצב במקום. המדינה תסדיר את מעמד הקרקע בהקדם האפשרי. לאחר מכן, צווי ההריסה הקיימים יבוטלו, ובאביתר תקום ישיבה. בעתיד, המדינה תאשר במקום נוכחות אזרחית קבועה. מה זה בדיוק אומר נוכחות אזרחית קבועה? זה ייקבע בהמשך. עזבנו בעצם בית גדול בעיר אריאל, בית של כ-180 מטר. אנחנו עברנו לכאן ל-22 מטר, חדרון קטן, 7 נפשות. לא באנו פה כנקודת נדלן. כ-4 קירות יש לנו איפה לחזור. אני סמוך ובטוח שהממשלה תקיים את ההסכם. אנחנו נפעל מולה בכל מה שצריך יום-יום כדי שההסכם הזה יכובד. אביתר תהיה יישוב גדול, פורח, בעוד מספר חודשים תעלה בעזרת השם הישיבה, ולאחר מכן בעתיד התיישבות קבע מסודרת לפי חוק על ידי ממשלת ישראל. הבוקר פורסם כי המשטרה החליטה להבטח את דגן, שניהל את המגעים לפשרה מצד תושבי אביתר. הסיבה לכך היא חשש שפעילי ימין שמתנגדים לפשרה יפגעו בו. כשיש התחייבות, ההנחה היא שאם צד אחד מקיים אותה, אז גם הצד השני מקיים אותה. ולכן אני מאמינה שאם אנחנו עומדים בצד שלנו ועוזבים זמנית את המקום, אז גם המדינה תעמוד בצד שלה ותחזיר אותנו בסיום התהליך הבירוקרטי לאביתר. פשרת אביתר מונעת מצד אחד פינוי אלים שהיה מאיים על יציבות הממשלה, ומצד שני מבטיחה ששטח המאחז יישאר בצורה כזו או אחרת בידיים ישראליות. הגיעו לפה באמת הרבה אנשים, אומרים, מה, אתם עוד לא אורזים? אז לא, לא תמצאו פה עכשיו אנשים בתהליך האריזה או בתהליך יציאה. כמו שאנחנו באנו לפה מהרגע להרגע עם ילדינו וטלפינו והתיישבנו כאן, גם כשניצא אנחנו לא ממהרים לארוז. אולי מחר, קצת לפני השעה 4, נתחיל קצת לקחת את הדברים. בינתיים, התושבים ממשיכים לבנות, ללא היתרים, עד הרגע האחרון.